אברהם אבינו, השם בחר בו, שממנו למעשה יצאו עם ישראל. אברהם אבינו, מה המעלה המיוחדת בו השם בחר בו? אנו חושבים אולי עמד בניסיונות בכל מה שהיה, זה נכון. הפסוק אומר על אברהם אבינו, כי דעתיו אשר יצוות בניו וביתו אחריו ושמעו דרך השם. כי דעתיו, אומר רש"י, שון חיבה. השם אוהב את אברהם אבינו. על מה? אשר יצווה את בניו וביתו אחריו. זאת אומרת, העיקר להעביר לבנים את המסר, את המשכיות. אדם לפעמים יכול לעצמו להרגיש שהוא מושלם. מה עם הבנים שלך? כוח להעביר לבנים זה כוח מיוחד. אברהם אבינו נבחר, השם אהב אותו, למה? כי הוא יודע להעביר לבניו. הוא באמת, מי שטיפה מתבונן, מסתכל בתורה שלנו, תורה אומרת, כל מכות מצרים שהיה שם, למען תספר באוזני בנך ובן בנך, את אשר התעלתי במצרים, למען תספר באוזני בנך. כל הגדה של פסח, זה להעביר לבנים הלאה. בורא עולם נותן את כל הכוח לדור ההמשך. אם אין גדיים, אין תיישים. יוצא מכאן שהאוצר של עם ישראל זה הילדים. האדם יש לו יהלום גדול, איפה שמר אותו? בכספת. מכל משמר, שלא יסתכלו עליו. התפקיד שלנו כהורים, תפקיד של מבט מה השם רוצה מאיתנו. נכון, אדם יש לו הרבה עסקים בעולם, בנדלן, בעסקים אחרים, מסחר, נכון. אבל עיקר הדבר, תשמור מכל משמר על הילדים שלך, להעביר להם. איך שומרים על הילדים? אנו אומרים כל יום בתפילה, ראש העולם, תצילנו מעין הרע. מי לא פוחד מעין הרע? חצי עולם פחדים מעין הרע. ובוא תראה, שמים סגולות בכל פינה, במכוניות מקדימה, מאחור הכפכפים ונעלי בית, מה לא עושים? לא אכפת לו לשים כפכף באוטו, הכי מפואר שיש. זה מציל אותו מעין הרע, הוא חושב. נו. מפגע הרע, כולם פחדים, פיגוע הרע. מחבר רע ומשכן רע. יש כאן שתי ביטויים. חבר רע זה חבר שהוא רע. זה חיבור להרע. אבל גם משכן רע, מה זה שכן רע? שהוא נראה כטוב. נראה כטוב, אבל הוא רע. תתרחק. חזל בתפילה נתנו דגש. יהודי מתפלל, תצילנו, מחבר רע, מפגע רע, מעין רע ומשכן רע. למה? כי המבט, המסר הנכון, הפחד שלנו, לשמור על האוצר הזה הגדול. דברים אלו, ההבנה בדברים האלה, נראה רבותיי איך יעקב אבינו, בחיר שבאבות, שמר על השבטים, שבטקה. שמר על הבנים שלו. איפה זה היה? אצל לבן הארמי. סבא לבן. סבא שחור זה. שמה אצל לבן הארמי יעקב שמר על כל הבנים שלו. איך הוא שמר עליהם? דבר ראשון נראה, מאוד מעניין. יעקב רוצה לחזור לארץ. יעקב רוצה לחזור לארץ ישראל. הוא לא מספר כלום ללבן. לא אומר לו כלום. שואלת, מתייעץ עם רחל, עם לאה, אמרו לו כן, נחזור. ובאמת הוא ברח ממנו. יעקב ברח מלבן, וכשנודע
ללבן שיעקב ברח, רדף אחריו. וקדוש ברוך הוא נגלה אליו בלילה ואמר לו, אוי ואבוי לך אם תעיז לנגוע ביעקב, ויבוא אלוקים אל לבן הרמי בחלום הלילה, ויאמר לו, ישמר לך, ותדבר עם יעקב מטוב עד רע. עצר אותו. נו, נפגש לבן עם יעקב, ואומר לו, למה נחבאת לברוח? למה? לא נתשתני לנשק לבניי, לבנותיי, למה אתה בורח? היית אומר שאתה הולך, נעשה מסיבת פרידה, עם תזמורת, עם נשיקות, למה ברחת? שאלה צועקת להבין, ובאמת למה יעקב ברח? למה יעקב ברח מלבן? לנכדים, הוא לא יעצור בהתחלה לחזור בחזרה, מה יש? תאמר לו, אני חוזר, וניפרד. מעשי אבות, צריכים להבין אותם. ידע יעקב, אם הוא ייפרד מלבן בצורה מאוד של אהבה וחיבה, הילדים יראו את זה, יגידו לעצמם שלנו, סבא טוב, סבא מחלק מתנות. יחזרו לארץ מדי פעם בין הזמנים בחופש, איפה ילכו לעשות חופשת קיץ? אצל לבן. הוא שם אצל לבן חופשת קיץ בין הזמנים. יעקב פחד שהקשר הזה הלא נכון, הקשר הלא רצוי, הקשר שיכול להוביל להחזיר את הנכדים, את הבנים שלו ללבן, יעקב חתך. איך? בוא נסתכסך, אני בורח, אני בורח, אתה מתעצבן, בא למלחמה, אני מעדיף, מעדיף, אני רוצה שתישאר איתי כאויב ורחוק ממני ולא כאוהב, ודרוג אותי. יעקב קודם כל יצר, איזה סבא, הוא לא סבא לבן, הוא סבא שחור, לא מתאים לבנים, אני מעדיף לשמור על הבנים שלי מאשר לשמוע על היחס הלא נכון בין הסבא לנכדים שלו, כשהסבא הוא דמות שלילית. זה חלק אחד. ככה שומרים על ילדים, אל תכניס את הרגש על חשבון החינוך. אל תבקר במקום, זה דוד ודודה, אבל מי יודע מה שם המונח בין. מי יודע שאתה נמצאים איתך ביחד, יכול לבקר את הילדים איתך, כשהם לבד. הרי אבא מתייחס אליו כדמות חיובית, ילכו אליו לבד ואז איפה יפלו? חלק אחד, חלק שני. זה פלא גדול. רבותיי, כשלבן בא וליעקב דיבר את דודו שיח מאוד קשה, למה עשית? יעקב אומר לו מילה קטנה ונשים לב טוב רבותיי. אומר לו יעקב, כי מיששת את כל כלי, מה מצאת מכל כלי ביתך, סימכוך נגד אחי ואחיך ויוכיחו בין שנינו. אמר לו, תעשה חיפוש בכל החפצים שלי, לא תמצא מחט אחת שלך. המדרש צועק ואומר, ראיתם פעם אדם שנמצא עם משפחה שלמה, 12 ילדים, 11 ומדינה 12, גודלים ונמצאים אצל הסבא. הנכדים באים, הולכים, מי לא נותן לנכדים דברים, מתנות, עניינים? סבא, לא, גרים ביחד בחצר, לא מקום רחוק. יעקב אומר לו, אפילו מחט, סיכה אחת ממך אין. תימשש, תבדוק. למה הוא עשה את זה? יעקב רצה לשמוע על האוצר שלו, זה הבנים. לא לקחת, אם תיקח ממנו משהו, הוא נותן לך מתנות. זה כבר יהווה תקדים לדברים אחרים, רבותיי. רואים כאן שתי יסודות בחינוך, לא כלפי חברה רחוקה, כלפי משפחה קרובה. ברגע שאתה רואה שהילדים שלך יכולים לגלוש
למקום אחר, והמקום ההוא ינצלו את הקרבה המשפחתית שלהם כדי לקלקל את הבן שלך, תעצור. היי, זה יכול להוביל לנקט, שיוביל לנתק. אל תיקח ממנו כלום, כי זה יזיק להם. אמרו חכמנו, גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. בואו נעשה את צורה פשוטה, אני תראה את זה בצורה פשוטה. אדם לוקח רובה ויורה על מישהו והורג אותו. קובר אותו, הורג אותו. הוא נקרא רוצח. רוצח זה ביטוי הכי גרוע שיש. רוצח. אתה רצחת האדם. רוצח. שפל המדרגה. אין לך דרגה יותר גרוע שרוצח. רצחת הנפש. חז"ל אומרים, יש דרגה יותר גרועה מאשר רוצח. יש רוצח פלוס. והוא גדול המחטיאו. מה זה מחטיאו? לקח אותו. תראו לו, תשמע. אתה חבר שלי נורא טוב. הערב הזה, בוא איתי, על חשבוני. אני אקח אותך למקום, עיר ללא הפסקה. ערב אחד אתה מטייל איתי, ואני משלם עליך הכל. מסעדה הכי טובה שיש. מאכלות. אני יודע איך זה נקרא, מקומות בילוי. הכל עליי. אבל ערב אחד הוא רואה דברים אסורים. והוא יחטיא אותו. כתוב הלוך חזור. בחז"ל כתוב גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. ולמה? אם הרגתי בן אדם, את הגוף אני פגמתי. הורגו בעולם הזה. את הגוף. אין גוף. זה הורגו. המחטיאו? את הנפש. את העולם הבא שלו הרסתי. איך אני מסתכל? איך אני מסתכל על אדם רוצח? הנה, זה רצח. השני, רוצח בצווארון לבן. לכן, אם בא רוצח לבנים שלך, היו קרוב משפחה וגם סבא יכול להיות, פה תעצור, פה תחתוך, תשמור עליהם. וזה מבט רבות היעקב, ככה ניסה לשמור, וככה הצליח לשמור רבותי על הבנים שלו כל הזמן. הפריד אותם, שלא יהיה שום דבר. שלא יהיה כלום, ולא יהיה שום קשר. שום קשר, רבותיי, בין הדבר הזה. מאוד מעניין. מאוד מעניין. יעקב חוזר בחזרה, ושומע שעשיו בא לקראתו. יעקב מפחד מהעשיו. הוא צועק, הצילני נא, מיד אחים אל עשיו, כי ירא אנוכי אותו. רבותיי, יעקב בחיר שבאבות, הוא מפחד מעשיו? הוא היה גיבור. גיבור, כתוב שראה את האבן, שכמה רועים צריכים לאסף, להרים אותה, הרים אותה כמו פקק. יעקב לא פשוט, היה חזק. יעקב נראה התגושש עם המלאכים גם כן. מה הוא מפחד כל כך? ממה יעקב מפחד מעשיו? היום מקובל בעולם, אתה מודד בני אדם, אנשי המסחר. איך מודדים בן אדם? לפי מה? זה כבד. זה אדם כבד. לפי מה? לפי המשקל שלו? לפי הכיס שלו. הכיס שלו זה נקרא כבד. יבוא אדם גבוה, 2.20 מטר, ונראה מצוין, אבל אין לו בכיס כלום, כיס עם חורים, הוא אומר, לא, אדוני, אין זמן בשבילך, נכון? כי אין לך מה, אין לנו מה לשאוב ממך. יבוא אדם נמוך, חיצונית, כזה מסכן, אבל הוא עשיר מאוד. הוא נקרא כבד. אתה בא לקנות דירה, אתה נכנס לקבלן. למי עשו כבוד? למי הקבלן לרוץ? זה יכול לקנות, תבוא אליו, תן לו הכל שירות, לא? סוחר, מוכר לך לסוחרים. אכפת לך את הנראה? המדד על האדם לפי הכיס, זה הצורה הפשוטה של העולם הזה. זה נקרא כבד. זה כבד. רבותיי, יש עוד כבד אחד. מי נקרא כבד אמיתי? כסף זה זמני, זה כבד חיצוני דמיון. יש כבד שהוא שלך לעולם, לדוגמה קטנה. אדם הולך, קיבל ירושה מאבא שלו המיליארדר. לא רק כסף קיבל,
קיבל גם זהב, תכשיטים, הוא עונד, טבעת יהלום, הלד שלו, שעון מיהלומים. קיצור, לקח את הקופה, שם בכיס, הוא הולך ברמת גן, תגיד. הוא הולך עליו, בורסה מהלכת. תכשיטים, יהלומים. הוא חושב, אני, בכסף שיש לי פה, בטבעת אחת, אני יכול לחיות 200 שנה. והוא צודק, שווה הרבה כסף. הוא הולך. בא אליו מישהו, שודד. תעצור! עוצר. אומרים, רווה, תשמע, או אתה מתנקה מכל מה שיש לך, או אתה מריח זכה למעלה, בעולם הבא. או אתה נותן את הכל. דקה, אין לחשוב. מה עשה הבן אדם? הוא רואה, הוא רואה זה רציני. אותו דקה עושה ליקוי יבש, טבעות, תרשיראות, תוריד את הכל. הוא לוקח את ה... בחבילה את כל מה שאתה שלל, יש מחכה לו שם האופנוע, ואופ, טס, נעלם. אחרי 5 דקות, נשאר אותו אחד כעני מרוד, נכון? הוא כבד, זה כבד צלוי כנראה. לא נשאר לו כלום. רבותיי, איזה דבר שלך, שאף שודד בעולם עם טנק יעמוד מולך, לא צריך להשיג את מה שיש לך. איזה? אדם שיצא מבית כנסת בבוקר, הניח תפילין וטלית, מתפלל. עומד שודד, תעצור, תיתן לי את כל הרכוש הרוחני שלך, את כל המצוות שבתפילה שעשית, תן לי. לא יעזור כלום, זה שלי לעולם, זה נצח. מי יותר עשיר? נשקי מצווה או אדם שעשה כסף. כבד זה במצוות. יעקב רואה שעשיו מגיע ויש לו מצוות כיבוד הורים. עשיו כיבד את ההורים בזמן שיעקב לא היה בארץ. 22 שנה כיבד את ההורים שלו. הוא מפחד לא מהעשיו, מכוח המצווה שיש לו. אור החיים כותב, לא רק זה, מכוח זכות ההורים אולי, זכות אבות. הצילני נא מיד אחי. למה הוא אחי? הוא כיבד את אבא יצחק, אני מפחד ממנו. יעקב לא אמר, הוא רשע, עשיו הוא כלום. לא, הצדיק מפחד, לא מסתכל על הפסולת, על העיקר. מצוות כיבוד הורים, רבותיי, זה גרם ליעקב פחד. הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. אבל יש עוד רמז בזה. יעקב אמר את המשפט, הצילני נא מיד, ראשי תיבות, המן. הצילני, היי, נא, נון, מיד מם, זה המן. מה קשור המן לכאן? אז המן היה מזרע של עשיו, הרי עמלק זה עשיו, ידוע. אבל מה קשור לכאן? איך המן הצליח לעשות גזרה על עם ישראל? איך? הרמב״ם כותב, בימי הפורים כמעט רבותיי שלא נשאר מעם ישראל כלום. אתה גזרה להשמיד, להרוג ולאבד טף ונשים ביום אחד. איך? עם ישראל? הגמרא אומרת, כל הנוגע בעם ישראל כנוגע בבבת עינו של הקדוש ברוך הוא. מי נוגע בעם ישראל? ואיך הוא הצליח? איך? לא בטנקים, לא מטוסים. ומה כן הצליח? דבר אחד. עשה אחשוורוש משתה גדול. משתה גדול. 180 יום רבותיי אוכל בחינם. היה פעם פה בגנת ארוחה, יום של אוכל בחינם, חצי מדינה פקוקה. אמרנו, חשבירוש עושה סעודה ענקית, מכריז רבות, אני רוצה את היהודים. רגע, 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 מה עם הכשר? כתוב בפסוק, כרצון איש ואיש, עשה להם סעודה עם הכשר הבדץ. הרב לנדו, הרב, מה שאתם רוצים. הכשר הכי טוב שיש. ומהסעודה הזאת, נגזרה גזרה על עם ישראל. למה? מה קרה בסעודה הזאת? אמרו חכמנו,
אמצע הסעודה, חשבוש נכנס לחדר שלו. ומוציא משם את בגדי כהן גדול. הרי זה היה אחרי חורבן בית המקדש בית ראשון. אשוורוש מוציא בגדי כהן גדול ולובש. ציץ ואפוד, חושן ואבנת, תמצנפת. יוצא בחוץ על הבמה לפני כל היהודים, כולם. איזה גן טרופי גדול. אומר, תראו, בגדי כהן גדול. וכולם מה עושים? לחיים, לחיים, שותים יין בהכשר. והחשוש מחיים, אמרו בשמיים, מה, לא כואב לכם? לא כואב לכם לראות בגדי כהן גדול, ואתם לא מתעלפים. נגזרה גזרה, העם הזה, אין לו זכות קיום. נגזרה עליהם להשמיד, להרוג ולאבד. ולמה עם ישראל לא התעלף? אכלו ושתו, אתה מתקרב אליו. שחקו, איך תגיב לאחד שהוא קרוב אליך במשהו כלכלי ואליך? וזה אמר פחד יעקב. אצילני נא מיד. עכשיו תבוא את המן, שהמן בא בדרך אחווה. הוא בא אליך בסעודה. אוי ואבוי, סעודה מהרשעים, סופם חורבן. אז יעקב הכניס פה את החלק הזה, כל כך אני מפחד רבותיי מהקרבה שיכולה להוות בין המשך הדורות לעם ישראל. איך הוא אמר יעקב? הצילי לנס ועכשיו מיד אחי מיד עשיו. יש כאן שתי ביטויים, עשיו הוא בא נגד, הוא רשע. אחי, אומר החיים הקדוש, כשהוא יבוא אליך כמו אח, באהבה, ואת זה אוהב כותב לשון שלו, אם בא אליך כמו אח, קשה לך כמעט להכיר מיהו. הוא בא כמו אח, תצילני. הצילני נעמד אחי. אם הרשע בא כמו אח, שיתך זה ארס. הוא שם לך את הרעל בתוך צלחת עם חיבוק. זה פחד יעקב. שמא עשיו יתקרב. הקרבה לרשעים. כמה זה. לא הצליח ברשע, בא אליך בצורה יפה. איך פעם סיפור סיפור. אחד החנויות המפורסמות כאן בארץ. ליד הבורסה, משהו גדול מאוד. חנות מפורסמת. שם רק בחוץ יש תכשיטים בויטרינה, שהרבה הרבה כסף. יהלומים. שיבוצים ושעונים מזהב טהור, והזהב הרי היום עלה הרבה כסף והתייקר, זה שם רק, אבל זה לבד שם, בפנים, חנות מלאה. כמה שודדים ניסו לשים עין על המקום הזה, שמו עין, ניסו לי כלראות איך אפשר בלילה ביום, הכל נעול, מצלמות, נסתרות, שמירה מסביב, אי אפשר לזוז, כל מי שמתעטש תופסים אותו. אין, המקום הזה הוא ריתם אותו, כמו חנוכה, אי אפשר לגנוב כלום. ישבו הגנבים לתכנן, מה עושים? איך פורצים את החנות הסגורה הזאת? זה מבצר. מבצר, חנות סגורה, איך נכנסים? רבותיהם רעיון נפלא מאוד. תראו לפרוץ אי אפשר. פה בבוקר התלבשו שלושה גנבים, כל אחד לבש כמו מנכ״ל, בגדים יוקרתיים, תיק, משקפיים, מחשב, כל מה שמראה שאתה אדם יוקרתי, כן? הכל מותגים. עד הבוקר נכנסו 3:45, כשהם בדלת, נכנסים לחנות. רואים אותה בעיינית, בבקשה. בא פה סוחרים גדולים. ברוכים הבאים, תיכנסו. נכנסים, כן, אפשר להיכנס? כן, אנחנו הרי משקיעים. עושים יומה שלכם. בא לחנות מוציא אין דברים. זה הזהב, זה זהב 24, מסתכלים, בטח, בטח. כמה זה שווה? כמה? שווה. עושים רשימות, והוא שמח להראות להם. בצד, יש שם גם איזה תכשיט שהיה מצופה זהב, משהו פשוט, זה שווה אולי. 100 שקלים, כן? מראה להם, זה סוג לרק לאנשים פשוטים, כן? תת צדקה למישהו אולי. הם מסתכלים, שלושתם, אחד מהגנבים יחזיק את המוצר, תכשיט הזול, וברח בחוץ, ברח. איכשהו ברח, הבעל הבית ראה אותו, רץ אחריו, רץ אחריו, והוא בורח, והוא בורח, רץ אחריו, רץ אחריו, איזה רבע שעה. זרח לו את זה באיזה פינה, הוא... בעל הבית, לקח את השעון, תכשיט שהוא זרק לו, ושמח, הצלתי מהגנב את המאה השקלים. חוזר לחנות, מה הוא רואה שם? רבע שעה זה הרבה זמן.
תוך 5 דקות, והשאירו כלום בחנות, סוס ורוחו רמה בים. ניקו את החנות. עשו לי תרגיל. תרגיל אלה, הגנבים אלה. לבוא אליי בלילה, לא יאכלו. מה עשו? בוא נהיה סוחרים, בוא נהיה חברים, ביחד. פחד יעקב, איי איי איי. הצילל הנה מעט אחי. שבא אליך כמו אחווה, אני אעזור לך. תודה רבה, לא מוקצח ולא מדופשך. אם לא מצליחים בצורה קשה, בצורה טובה, וזה הערס. הרב שח, הרי ששת הימים היה ניצחון מזהיר, ששת הימים, הרי הכל היה מוכן, היה ניצחון, אנחנו רואים היום כמה, את מקומות קטנים, כמה אנחנו משתדלים, ופחד, ופחד. ששת הימים, זה היה נס משמיים, הכל, הכותל, כל הגדה, ירושלים, חברון, מה זה, קשה לדמיין. ניצחון אדיר. הרב שח אמר שיחה בישיבה. ברוך השם, אבל אני מפחד דבר אחד, אני מפחד. מה? עכשיו, מה יגרה מצב? שהערבים יבואו אלינו לעבוד פה כעובדים בבתים, חלק מאיתנו. תוך אהבה ואחווה. ואם חס ושלום אחת הבנות שלנו תתקרב לאיזה ערבי אחד, לא שווה כל הניצחון הזה. בת ישראל תלך עם גוי, ככה הוא הסתכל. נכון ניצחת, הקרבה הלא מבוקרת, הקרבה הלא מבוקרת, כמה זה הרס, כמה זה הרס, כמה צריכים לשמור על המשמר מכל הדברים מסביב, כמה. ורבותיי, יעקב שומר, ונמשיך הלאה. טוב, והנה עשיו נפגש עם יעקב, ויש כאן פרשייה מאוד מעניינת. מאוד מעניינת. ניגש יעקב עם השפחות והדשים, וכולי הולי. פתאום כתוב, וירוץ עשיו לקראתו, ויחבקהו ויפול על צריו, וישקהו ויפקו. אגב, וישקהו, כתוב פה נקודות, אמרו חז"ל, אל תאמר וישקהו. אתה נמשוך אותו. אומרים שהוא התנפל על הצוואר של יעקב וניסה לנשוך אותו לעשות עירוי דם ונפח צווארו של שיש ונשברו שיניו של עשיו. כתוב שיני רשעים שיברת, הנקודות על וישקהו זה שיני, הנקודות זה שיניים של עשיו, שכנראה הוא הולך עם תודבות מאז. אבל פעם לא כתוב וישקהו, מה אתה עושה וישקהו? הנשיקה של עשיו זה נשיקה, זה נשיקה עם ערס. טוב, נפגש איתו, וישקהו. וישא את עיניו וירא את הנשים ואת הילדים, ויאמר, מי אלה לך? מי אלה לך? ויאמר, עונה יעקב, הילדים אשר חנן אלוהים את עבדך. תן לי בחינם, תן לי. רבותיי, מה עשיו שואל? עשיו מתפלא, רואה כאן דבר מוזר מאוד. ילדים מסודרים, אמהות, שפחות. הברי ראובן, שמעון, בשקט, כבוד להורים, יעקב מלך, שומעים לו, מכבדים אותו. שואל עשיו, מי אלה לך? איך הצלחת להגיע עם הילדים כזה חינוך לך? איך חינכת אותה? מה הסוד ההצלחה? עשיו התפלא, הוא אומר, יציב הבית? אני בחוץ נראה עשיו, הגיבור בבית, אני מסכן. הילדים רוטפים אותי, זורקים לי כיסאות, אני כלום. אני אעיז להגיד אם אין לי כסף בכיס, יהרגו אותי חי. מי אלה לך? איך אתה מצליח לחנך אותם? זה שאל עשיו. דרך אגב, המילה מי אלה, אותיות, מי אלה זה אלוקים. אלוקים זה מי אלה. בוא נראה, אתה הפרדת בשם אלוקים. כי נסעת את לאה גם כן. כי לאה שייכת אליי. אלה זה לאה, לא? לאה זה אלה. לאה שייכת אליי, אמר עשיו. מי אלה? לאה לך? מי אלה לך? מה אתה לוקח אותה? מה קרה? אמר לו יעקב, הילדים אשר חנן אלוקים. אם יש לי ילדים מבורא העולם, סימן שזה לא ילדים אשר חנן אלוקים, זה לא מאלה, זה אלוקים שלם, זה ביחד. אבל נחזור, שואל עשיו, איך אתה סוד ההצלחה חינוך הילדים?
איך הצלחת לחנך כלא משפחה יהודית תורה ונפלאה? כך עשיו שואל, מי אלה לך? איך הצלחת לחנך כזה בית? מה התשובה של יעקב? חושבים שילדים צומחים מאליהם, אה? תנסה לזרוע חיטה על חצץ. אדמה שהיא חצץ. לא יוצא ממנה כלום. תשים על כביש, אספלט. תשים שם עגבניות, מה יצמע? מה יצא משם? נפט, מה יצא משם? כלום. צריך שהאדמה תהיה ראויה. רבותיי, כפי שזורע, צריך שהאדמה תהיה ראויה. מה זה אדמה של הילדים? זה ההורים שלהם. ההורים שלהם. אומר לו יעקב, אתה שואל, איך יש לי בנים כאלה טובים? הילדים אשר חנן אלוקים את עבדך. מה זה חנן? לא שמע, יש שלוש מצוות שהאישה חייבת. מרומז בחנן. ח' זה חלה, נ' נידה, ה' זה נר. קודם כל, חלה. מה זה חלה? קדושת המאכלות. חלה זה אוכל, אה? ילד, רבותיי, כל מה שהוא אוכל, זה משפיע עליו לדורי דורות. המילה מאכל אותות מלאך. נברא מכל מאכל, נברא מלאך. מי מקפיד על המאכלות של הבית? לא האישה. האישה היא מקפידה, היא עיקרת הבית. אם זה מאוסר, אם זה נקי מתולעים. מאכלות? רבותיי, כל הדם שבא לאדם זה מהמאכלות. אם זה מאכל לא כשר, לא מבוקר, קודם כל, שד הבית. חלה, רבותיי, שד הבית, שד המאכלות. המשחי סיפר פעם סיפור שבערב פסח, יש עניין לאכול חסה, זה לסדר. חסה, נו, דבר גדול. הוא ראה אישה אחת, לפני הצהריים, ערב פסח, יש לה גיגית לידה, וכמה חבילות חסה, מאלה הגדולות, כן, צומחות בלי סוף, והיא תולשת קצת במים ושמה. מכינה חסה לערב, זה לסדר. מה לרב ביתי, את יודעת כמה שערות יש בראש שלך? מה כבוד הרב? כמה יש לך שערות? תגידי כמה. אין לך נשיר, אבל כמה יש לך שערות בערך? מה, אני לא יכול לספור, זה שערות, זה בלי סוף. מה אתה מתכוון? מה לה, תראי. אם תשבי כמה ימים לספור כל שערה ושערה, תגידי בסוף למספר הנכון, כמה יש לך שערות. זה נכון. תגידי בסוף כמה מספר. אבל העבירות שיהיה עלייך, מזה שאוכלים הילדים והמשפחה תולעים בחסה, אז יהיה על הגב שלך, זה אי אפשר לספור אותם. אבל בואי תראי כמה תולעים יש. ככה שוטפים? ככה שוטפים? צריכים להקפיד, לראות מה יש בכל עלה ועלה, בקרובית. קונים פלאפל ממקומות שמוכרים חומוס, עושים פלאפל. צריכים לבדוק שמי יודע כמה דברים הרכים, חומוס פגוע, פגום, הם זורקים סק, זורקים מתוחנים. אני יודע שם, פעם שואל שאלה, מה מברכים על חסה? אמרנו שהכל נהיה בדברו. למה שהכל? הרי זה ירק. לא, הרי זה הרבה תולעים, תולעים זה בשר, זה שהכל מברכים, כן. אבל בכל אופן, המאכלות, רבותיי, זה כל הבית. הרמב״ם כותב, כך סיפר הבן שלו, שאלו אותו שאלה מאיזה כפר, את הרמב״ם. שאלה, קיבל שאלה, הרמב״ם. מה השאלה? באמונה, ביהדות, שאלות. שאלות קשות, באמונה. הרמב״ם ענה לבן שלו, רבי אברהם, תבדוק את האנשים האלה, מה הם אוכלים. תבדוק את המאכלות שלהם. רגע, מה התשובה? לפני התשובה אני רוצה לבדוק את המאכלות. מה, עושה להם בדיקת דם. אומר הבן שלו, בדקתי, התברר שהם אוכלים מאכל לא כשר. מאכל לא כשר. הוא לא, אבא, צודק, אם אוכלים מאכל לא כשר. טוב, למה אתה, איך הגעת לדבר הזה? אמרנו, תראה. שאלות כאלה, שאלות באמונה, שאלות של אנטי, זה מגיע ממאכל לא כשר. מי שאוכל מאכל כשר, הנשמה שלו לא תגלוש לכאלה תחומים. חלה, חנן, חלה. חלה זה אוכל. כאישה, התפקיד שלה היסודי, לתת לבנים אוכל גשמי, אבל שיהיה גם רוחני.
שלא יהיה שום איסור באוכל. הרמ"א כותב, תינוק שיונק חלב. תינוק חייב לנוק חלב. מאישה שאכלה מאכל של איסור, אכלה מאכל של איסור, יש לה חלב. אומר הרמ"א, תדע לך, אותו תינוק יגדל, זה ישפיע עליו בזקנותו. שיהיה זקן, פתאום כזה קושיות, כמו תרח, ספקות באמונה. איפה זה נובע? מהמאכלות. אומר לו יעקב, הילדים האלה, למה הם כאלה ילדים טובים? זה עכשיו פשוט? קודם כל זה חלה. היום הקפידה על המאכל של הבית. נון, זה נידה. תרת הגוף, תרת הגוף. לא רק תרת המאכל, שיהיה גוף טהור, גוף כשר. לא סתם משעה שהיא אסורה. הילד קם בבוקר, תלו לידיים. הרבה שואלים שאלה, הבן לא רגוע, הבן לא יושן. מה הסיבה? פשוט. אין סגולות. רבותיי, אדם שקם בבוקר ולא נוטל ידיים, יש עליו רוח טומאה, לא טומאה רגילה, כמו טומאת מת, המחזיר נשמות לבגרים מתים. ואיך אחד אמר לי, אני רוחץ ידיים. לא לרחוץ, לרחוץ זה משהו אחר. לקחת ספל, ספל, תמלא אותו ביד ימין, תמסרי ליד שמאל, יד שמאל פעם ראשונה תתן ליד ימין, ימין, למה? זה להכניע את השמאל לימין, ואחרי זה ימין לשמאל שלוש פעמים בסירוגין, לא אחד על השני, סירוגין, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, כי רק הרוח הטומאה יוצאת. וכתוב בהלכה אפילו, אדם שנוגע בפרי לפני שנוטל ידיים, צריכים לשלוף את הפרי הזה. יש שאלה מה עושים שאר הדברים. נתינת הים של הבוקר, האישה צריכה להקפיד, להקפיד על הילדים שלה, גם תינוקות, תתן להם ידיים. אז הוא נרגע, ילד, הנה, אמא נתן לו ידיים, בבוקר, קרה שם בלילה, ואל תיטוש תורת אמך, זה תורת אמך. שמע בני מוסר אביך, אבל מי, התורה של מי? של האמא. האמא היא קדושת המאכלות והתרת הגוף, שכת אמא. צריך להרגיל אותם, נוגעים בנעליים, שוב ידיים, יש הרי, קוצים ציפורניים, נוטלים ידיים גם כן, מסתפרים, נוטלים ידיים, זה לא... סגולה לעושר, מחפשים סגולה לעושר, אנשים הולכים לפה, לשם, צריכים סגולה לעשירות, מי לא מחפש סגולה לעשירות? בפרט היום, מה הסגולה לעושר? אדם שנוטל ידיים, הוא לא יהיה עני, עני ראשי תיבות, על... נטילת ידיים, אין לך, זה אני. קח מים, מים ראשי תיבות, מה זה מים ראשי תיבות? מלא ידינו מברכותיך. עוד פעם, מעושר מתנות ידיך, זה המים. מה מחוסר? נכון, המים עלו, כן, אבל לא לחסוך במים, לא לחסוך במים. אז דבר שני רבותי, אמרנו, חנן, זה החלה, זה נידה. מה זה נר, שמירת העיניים. צריכים להקפיד על הילדים מה לראות, מה לא לראות, מה מותר להסתכל, מה אסור להסתכל. לא יושבים ביחד, ויפתח השם את פי האתון, הכל מותרים להם. ילד רואה מראה של איסור, רבותה, זה הורס אותה נשמה שלו, הורס אותו. אמא צריכה לדעת להקפיד, סרטים שהם מבוקרים, לא דבר לא מבוקר, לא לראות כל מיני מראות אסורות, נחשפים לעולם אפל אם זה לא מבוקר. תורה הרי אומרת, חוזרת באמת, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. העיניים זה הרסניות, נר זה אור, אישה צריכה להקפיד. רבותיי, כמה יצרה נכנס היום בבתים ומכניס את האינטרנט הלא מבוקר. הוא גולש, הוא גולש לכל מיני מקומות הכי השפילים שיש. והבן רואה בבית, בחדר שלו, וההורים הם בעלי רמה נכונה. אחרי הוא שואל שאלה, למה מי שנכנס לדיכאון? למה מי שלא קם להתפלל? למה אין לו התלהבות בתפילה? כי מה הוא רואה בלילה? מה הוא רואה? איי הקדשה היא בעיניים. ובזה לא להגיד, לא, לא, צנעת הפרט, זה בן שלך, אתה רואה שהוא טובע,
צנעת הפרט. תציל אותו. איך שומעים על בית, איך שומעים, זה שואל עשיו. מי אלה לך? איך שמעת על כזה בית? איך ילדים מחונכים? איך? עשיו לא מבין. ילדים מחנך אותם, איך אפשר? אם שחנה אני לוקחים את עבדיך. הלכתי אחרי, ביקרתי אותם. אם לא זה פחד פחדים. רבותיי, אם נותנים את הדבר, לפרוץ גדרות, אנחנו הרי מסכנים אחר ההורים. סיפר לי סגן מנהל בנק ברמת גן. יש לו בן 10.5. אולי 11, לא יותר. שאלתי את זה בבכי. מה הייעוץ? מה? אמר לבן שלו. יום אחד הולכים שיעורים, הגיע מאוחר, ואמא דיברה איתו, והיה כעס על הבן שלו, היה צהריים, קרא לו, בוא הנה, ציקי, צביקי אמר לו, נתן לו איזה מכה לבן שלו. אולי סתירה נקרא לזה. הבן כעס, גדלת, פלא, יוצא מהבית. שילך. שעשי עברו. לא תראו יותר, תראו ללכת, יחזור עוד. אחרי שעתיים, מקבל טלפון, אלו, מר פלוני, כן, אתה מוזמן דחוף, לאן? משטרת רמת גן, ברחוב, מול רחוב רשיה, ז'בוטינסקי. אני, כן, קרה משהו? תבוא דחוף, עכשיו. עכשיו כנראה פרצו את הבנק, אולי זה, לא יודע, מה שם נפל, שוד, דחוף, עכשיו, מרעדתי. אז גם מנהל בנק, אמרו לו. עכשיו, מכונית שלו נוסע, מגיע לתחנה, נכנס, כן? חכים לך, אדוני. נכנס שם הקצינה, נכנס, בו יש הקצינה דרגות גבוהות, חוקרת. מי יושב ליד הקצינה? הבן שלו, לרגל. מה יש פה? תגיד לי, שמך פרטי, כן, זה אבא שלך? כן, זה אבא שלי, זה הוא. מה זה הוא? אדוני, הטקט. הרמת יד על הבן שלך? הרמת עליו יד? כאן הבן שלו. והבן אומר, כן, תדבר, תגיד, תדבר. הרמת עליו יד? מה זאת אומרת? בן שלי. אולי בסדר. אדוני, ידיים לא מרימים על הבן שלך גם. אני מזהירה אותך. עוד פעם אחד, יד עליו, אני עליך הרים לו יד, הרים עליך אזיקים אחר כך, תראה. אמר לבן שלו, לידו! תשמע חמוד קטן, קח טלפון שלי האישי. אם הוא פעם אחד, מי זה הוא? אבא שלך. אם היה לך יד, אתה מתקשר אליי ישירות. בכל מקום שאני נמצאת, אני מטפל בזה מיד. נתן לו. מספר אישי שלה, הבן שם בכיס. תודה רבה. חוזר אבא לבית שלו, אומר לי, איזה עולם אני. לא נגמר הסיפור. הבן שלו צריך ללכת כמו הפרוטן ברדו, ומצא בית. תנגע בני אותך. תנגע בי, תרים לי יד. מה אני עושה עכשיו? מה אני עושה? זה חינוך? גם ברמת גן. נדב כי את החטא, אולי לא החטא בסוף. זי נקראת חטא. יש מסיבת כיתה. מסיבת כיתה. טוב, מה זה בסוף? אומר לי, האבא והאמא, מה המסיבת כיתה? אמרו לי, יום שישי בלילה, משעה 7:45, אתם בחוץ. ההורים, מה יש? הכיתה תבוא לקלט, אין עושים מסיבה בבית שלה, שלנו, עד שעה 12, אין לכם כניסה לבית. נו? אין כניסה בבית. יצאנו בחוץ, אני לבקר פעמי, זה ערב שבת, לבקר, כמו אשם תלוי, מסכנים. ואני מכובד, אני מכובד. יש לי חברה, ואשתי גם כן מרגישה חשורוש. בבית, בחוץ. 7:45, לא יוחד. לפני 12 לא חוזרים לבית. מסתובבנו, אני ואשתי פה ושם, נו. חוזרים לבית בסוף, 12:15. חזרו לבית, מה ראינו? מהפכת זום ועמורה. הכיתה באה לבית, כל החברות והחברים. הם קטנים, הרסו את הבית. הרסו, בסדר, לא הרסו את הבית. מה עשו יותר מכך? בישלו, תגנו. לקחו תמיד ביצים, הוא סיפר לי, זרקו על התקרה. אומר לה, מה זה? דקורטיבי. זה חינוך ילדים? ככה חינוך?
אם לא שומרים על טהרה, הנפש של הילד מקבלת זעזועים פרטיים בפנים. אומר לו יעקב, תראה ילדים של חנן, איך נראה ערב שבת בבית יהודי? שבאבא ואמא והילדים, אבא עושה, קודם כל, אבא אומר, חוזר לבית שבת שלום. האמא יושבת, כן? הוא שר, שלום עליכם, מלאכי השלום, מלאכי העליון, בואכם בשלום. למלאכי השרת הוא שר. הגמרא אומרת שמלווים את האדם שתי מלאכים ערב שבת. שלום עליכם, מלאכי... למי מדבר שלום עליכם? למי מדבר? למלאכים! יהודי מדבר למלאכים! כי מלבים אותו. לפני כן כבר מוכן. את הנפש בו יקלה, בו יקלה נפש, רוח ובריחו ונשמה, מגיע לבית. האישה יושבת מול האישה, הילדים רואים, עוד לא עושים כלום. היה מלאכים, יש עוד מלאך, האישה. אשת חיל מי ימצא, שאישה אשתו אשת חיל. איש, היא מילה סיפור. הבן רואה שאבא שר לאמא אשת חיל מי ימצא. עושים קידוש, אבא עושה קידוש, לא מישהו אחר. גומרים, יין ראשון לאימא, נותנים לה לשתות, איך יהיו את הבא עם זה? גומרים לשתות, הילדים עומדים בתור ברכה מאבא. רבותיי, ברכה בערב שבת זה הזמן הכי מסוגל להשפיע לילד. האריז"ל לא הייתי מחכה, אומר האריז"ל, לנשק את האימא שלי, בידיים שלה. נשיקה מהאימא, מאבא, עם ברכה, מהאימא בתור. איזה עולם זה? גומרים מזה. למדיים, הוא בוצע על החלה, אבא, קודם כל נותן לה אימא חלה, אליה, היא מרגישה של עולם אחר. אוכל שהיא בישלה, ותודה רבה, ודברי תורה על השולחן. נהפך שולחן שמזבח. וידבר אליי. וידבר אליי, זה השולחן אשר לפני השם. וידבר אליי, זה השולחן אשר לפני השם. בדברי תורה של הילדים. דברי תורה שאני אומרים אותה, והשירי הבקשות, דברי תורה, שולחן שבת, זה מקור רבותיי ששואבים עולם אחר. הילדים רואים את זה, אז מלך, האבא שלו כבוד, למה יש כבוד? לא באים לבית, ערב שבת זה כמו סעודת, גם רגיל, אם נמצאים, לא נמצאים, זה יושן, זה הולך, זה פיג'מה, זה עומד לנסוע, שם אין לכם. או ששק, אין מה לדבר. מה קרה? חדשות, כל 5 דקות. לא לנשום, לא לאכול? מה, אתה משובד למישהו? שבת, קודש! אומר לו יעקב, אתה שואל, מי אלה לך? אשר חנן אלוקים את עבדיך. ילדים צריכים דוגמה אישית, אז הם באים לעולם. נמשיך הלאה. עשיו לא מרפא. הוא אומר לו, אני רוצה דבר אחד, לעזור לך. אתה יש לך משפחה גדולה, אני אנבר אותך. אומר לו עשיו, ויאמר, נשאה ונלכה ואלכה לנגדיך. אני רוצה להיות שומר ראש שלך. מה יש? קצין ביטחון אישי? אני שומר ראש, אני עשיו, אמר לו. מה יש? שבירה בחינם. ויאמר אליו, עונה ליעקב, אדוני יודע, כי הילדים רכים, הילדים קטנים, יעבור נא אדוני לפני עדו. תלך אתה לפניי, תעזוב אותי. ואני, התנהלה לאיתי, ילך לאט לאט, רגל המלאכה, אשר לפניי. רגל הילדים. עד אשר אבוא אל אדוני סעירה. אז נפרד ממנו. בכל אופן, לא אני, אציג עמך, לא רוצה אף אחד. רבותיי, מה כתוב כאן? עשיו רוצה בכוח לפגוע בילדים. אני יש שומר ראש. ואז מה? ידברו איתו, אתה שומר? יש לך נשק בכיס? מאיפה זה? ואז זה תקשורת. לא רוצה. אומר לו יעקב, הילדים רכים! יש ילדים שיכולים להיות מושפעים. תעזוב אותי, לא רוצה שבירה ממך. מה אומר לו? שימו לב טוב. ואני התנהלה לאיתי. רגע לילדים, מה זה התנהלה לאיתי? לאיפה אני הולך? אומר לו יעקב, יש לי מטרה בחיים. אני רוצה להגיע בעזר השם יתברך למתן תורה. מתן תורה. רבותיי, במתן תורה, מי הערבים לקבל תורה? הילדים. בעולם ביקש ערבים. מי הילדים? שנאמר, מפי עולים ויונקים יסדת העוז. מפי עולים ויונקים תינוקות יסדת העוז. עוז זה נקרא תורה, שעוז לעמו ייתן. אומר לו, יעקב,
אני רוצה להגיע לקראת מתן תורה, וילדים יהיו ערבים נכונים, אל תקלקל אותם. ומה הרמז? תלכה לאיתי. מה זה איתי? זה לאט לאט. לא בשימו לב טוב. תורה ניתנה פעמיים. לוחות הראשונות שנשברו, והשניות נשארו שלמות, נכון? הראשונות נשברו, השניות נשארו שלמות. היה 10 דיברות בלוחות. איתי כותבים א', ת', י'. א', ת' זה 10, אבל נשבר, לא שלם, נכון? י' זה שלם. נהלה לאיתי, אני צריך להגיע לשתי מצבים של לוחות הברית משמיים, הראשונות והשניות. אבל מה, אמר לו דבר אחד, שימו לב טוב, אני מגיע עד מתי? עד אשר אבוא אל אדוני שעירה. פרושו, אני אגיע אליך, כן? יותר מאוחר. שימו לב טוב, אבוא נגמר באלף. אבוא נגמר באלף. אל נגמר בלמד. אדוני ביוד, שעירה ה', אותו את אליה. עד שהגיע הזמן שאליה הנביא יבוא, ואלו משה בארץ ושפוטה עשיו. יעקב מתכוון פה, לא מסתכל על ילדים עכשיו, ילדים קטנים, ילדים שערבים לעם ישראל. יעקב רואה שהם ערבים לעם ישראל, הם המשך הדורות. זה פחד יעקב. שמר בכל משמר. ורבותיי, זה הקדמה קטנה. הקדמה קטנה. יעקב אבינו שמר על בניו כבבת עינו, נכון? יש פרשה נוראה. אתה לא בת אחת קראו לדינה. בת אחת קראו לדינה. ותצא דינה בת לאה שידע ליעקב לראות בבנות הארץ. את הטיול. לראות את הבנות, לא את הבנים. טיול. יצא דינה, מה יש? וירא אותה שכם בן חמור אחיו נשיא הארץ, ראה אותה, ויקח אותה, וישכב אותה ויענה. פחד חדיד. בת אחת רבותיי, יעקב שומע, משהו לבת שלו, עינו אותה, שכם בן חמור. חז"ל עומדים פה על המבוכה הזאת. איך קרה האסון הזה? איך קרה האסון הזה שדינה בת יעקב נפגמה גם חמור ביותר שיש? איך? רש"י כותב, ותצא דינה בת לאה. מה זה בת לאה? רש"י כותב, פלא גדול, ולא בת יעקב, למה? אלא, על שם יציאתה נקראת בת לאה, שאף היא יצאנית הייתה, לאה, שנאמר, ותצא לאה לקראתו. רגע, יש פה דבר מאוד חזק. מגלים חז"ל, דינה לא יצאה סתם. על האמא, לאה הייתה יצאנית. איפה הייתה יצאנית? איפה? כשבא יעקב מן השדה, עם הדודאים, כן? ורחל אמרה ללאה, תני דודאי בנך. היא אמרה לה, לא, מה פתאום נותן לך? אמרה לה, טוב, שיעקב יצטרך בבית. הגיע יעקב מן השדה, כתוב, ותצא לאה לקראתו, יצא לקראתו, ואמרה לו, אלה תבוא. מי יצא מהבן הזה? יששכר, תורה. נכון, תורה. חז"ל, כמה שזה נכון, אבל יש כאן איזה מין משהו לא צנוע. לא צריכים לדבר בקול רם, תבוא אליי בקול רם. גם בקדושה, אבל זה לא צנוע, זה כבר גורם שיהיה לה בת דינה, בת צא דינה. רבותי, צניעות בדיבור. יהיה צניעות של האישה, כתוב על פי ההלכה, לא צריך לדבר בקול רם, צניעות בלבוש, צבע הלבוש. כשר, לא צנוע. כתוב עליך אישה שעושה כביסה לבגדים שלה. לא תתלה את זה כלפי רשות הרבים. יש מסתור כביסה או איזה סדין שמים. למה לא שמים? מה אכפת? יש שמש, דרומית. אין בעיה. תתלי את הבגדים שלך עם מסתור כביסה. למה? אם בלי מסתור יעבור בן אדם, יראה את הבגדים, כבר יהיה כאן משהו לא צנוע. בת ישראל היא צנועה בכל. גם למצווה שנשמע מזה איזה מילה אחת לא הכי טוב. זה כבר גרם שדינה בת לאה. פחד פחדים. ומזה, לא סתם, מה יצא? השם ישמור ויציל. אור החיים כותב, איך הוא עשה שהיא תצא דינה? יצאה תזמורת בחוץ של הבנות ויצאה ועטה אותם ואז היא נכשלה. סיפר לי מישהו, הלך עם הבת שלו לקניון, ילדה צעירה, 15 בקושי, כן? האמא הלכה איתה לקניון, ושם, ככה אמר לי, שם כמה בנות או מישהו, תשמעי, אומרת לבת, אנחנו
חברת פרסום, חברת פרסום. אנחנו מצלמים בנות, פרסמים אותם, פרסום זה עוזר הרבה כסף. אל תשלח פנים, ככה פוטוגני, זה מתאים מאוד לצילום. אני אראה טוב. אמא שמעה את זה, אמרה לה, בואי איתי, עזבה אותם. אמרה לי האמא שלה, חודשיים ימים, אמא, אמרו לי שאני אראה טוב. אני אלך לשם, מה יש לך מקום הזה? מילה אחת מעוררת דמיונות, אפילים בסוף. ככה אפילים ברשת. ללכת, איפה ללכת? מה לשמוע? יציאה לא מבוקרת של בת, רבותיי, זה הרס הרסי. לא תגיד, אני האמא, יש לך בת. ותצא דינה בת לאה. אבל נמשיך עוד נקודה. אבל למה יעקב גם ספג? יעקב זה בת, בת שלו. למה יעקב סבל מזה? למה? מה? מה עשה? יש בחתם סופר דבר נורא נורא נורא. שבו רבותה, איפה זה עומד? פה זה חינוך ילדים. טוב שיעקב בא לארץ. אז הוא העביר את כל הרכוש שלו, כן? העביר את כל הרכוש שלו ממקום למקום. העביר את הכל. ויוותר יעקב לבדו. מה עשה יעקב לבד? חז"ל אומרים, הוא שכח פחים קטנים, השאיר פחים קטנים בצד השני, עבר בחזרה לקחת את זה, זה היה בלילה, מיד, איך שנשאר לבד, לקחת פחים קטנים. ויאבק איש עמו עד עלות השעה. בא שרו של עשיו, והמלחמה הידועה, ויאבק, אבק עד כסי הכבוד, עד הבוקר. רבותיי, כשיעקב הלך והשאיר את הבנים שלו לבד, איפה אתה הולך? לקחת פחים קטנים. בחזל אמרו, מה זה פחים קטנים? זה הפח השמן, שלחנו הרבה דברים טובים. אבל אתה משאיר את הבנים שלך לבד על חשבון הכיס, הכסף. פה זה ביעקב, הייתה לו יציאה של פגם קטן. מה יצא מזה? כתוב, ויוותר יעקב לבדו. תראו פלא פלאים. פלא לבדו, קודם, למד בית דלת וב. בואו נראה מהסוף. לבדו מהסוף. וב, ותצא דינה בת לאה. מהלבדו הזה של יעקב, מה נגרם בסוף? ותצא דינה בת לאה. ברגע שהילד רואה שאבא מעדיף את הכיס על חינוך הילדים, פה זה פחד פחדים. הוא נוסע לכמה זמן? לחודשיים. לאן? לסין. נוסע לעוד מקומות אחרים. נוסע לסיני, לא עדיף. הילדים רואים רגע אחד למזניח אותנו, ולמה צומחים הילדים לא הכי טובים? פה הסיפה. כשנותנים ערך לדברי ממון, לכסף על חשבון דברים אחרים, בייביסיטר בלילה, שם ישמור ויציל, יש לך ילדה, בת 14-15, השכן מול רוצה ללכת איזה מקום, שח את הבת שלך ל-25 שקל לשעה, שולח אותה, למה לא? שירד מכיס, אתה יודע מה שמה יש? מי נמצא? הבת הוא? מי נמצא? מי לא נמצא? אל תשלח! פה זה נפילה! לכן יעקב גם סבל מזה.